בכלא, אבל 20 שנה אחרי, חקירת ההיעלמות של הילד ניקולס ברקלי עדיין פתוחה. סיפור אמיתי. גל ההכרה של נישואים בין בני אותו מין מתקרב גם לאוסטרליה. מי שסייע להכניס את הנושא הזה שם לכל בית הוא צעיר שניצח בתוכנית האח הגדול המקומית. כתבה של עידו סולומון. רגע אחרי שיצא כמנצח מבית האח הגדול האוסטרלי, הפתיע בנג'מין נוריס את הצופים. I took something into the house with me, and if I was evicted on day one, if I was told that I wasn't any good, I would have done this. הצעת הנישואין הזאת קורית בשידור חי עם רייטינג C ונכנסת כמעט לכל סלון, במדינה שאומנם מכירה בזוגות חד מיניים, אבל לא מאפשרת להם להינשא. נוריס כזוכה הגדול הופך למרואיין מבוקש, והצעת הנישואין היא הנושא החם כמעט בכל ראיון. הסיפור של נוריס מניע מהלך פוליטי שנועד לזרז חקיקה בנושא, והדוגמה של נוריס אינה הפעם הראשונה שמשתתף באח הגדול, משפיע על השיח ומשנה מציאות. נדיה! באנגליה הייתה זאת נדיה אלמדיה, הטרנסקסואלית שהגיעה למקום הראשון ועוררה דיונים סוערים בנושא. ובאיטליה היה פרדי בריצה, בן למיעוט הצועני, שניצח למרות שסקר שנערך במדינה באותה תקופה הראה ש-70% מהאיטלקים בעד גירוש מהגרים. תוכניות מציאות בכלל, והתוכנית האח הגדול באופן ספציפי, מביאות אל הפריים טיים אנשים שבדרך כלל אנחנו לא רואים בפריים טיים שלנו, והאנשים הללו זוכים לזמן מסך, דרכו אפשר לקדם אג'נדות, דרכו אפשר להביע אג'נדות חברתיות או פוליטיות. בישראל, במהלך 4 עונות שידור התוכנית, מימי שלא הייתה אג'נדה שלא צפה ושינתה את הדרך שבה אנחנו מתייחסים אליה. אשכנזים נגד מזרחים, דרך הכיבוש, זכויות ההומוסקסואלים או הערבים, ואפילו שילובם של בעלי מוגבלויות. אתה נר ברחוב היום, אז כבר לא רואים בחור עיוור עם כלב נחייה, עם כל הפחדים והסטיגמות שיוצאים לאנשים על עיוור, אלא רואים את איתם מאח הגדול, כי הם זכו לראות בטלוויזיה בחור ולהכיר את האופי שלו ואת ההתנהגות שלו והאישיות שלו. האח הגדול היא תוכנית מאוד נצפית. אם יש לך אג'נדה ואתה מצליח לעורר דיון מעניין, דגש על מעניין, קח בחשבון שהמדינה כולה תתעסק וכל אחד יהיה לו צד באג'נדה שלך לטוב ולרע. שזה כבר טוב. בשבוע הבא תעלה עונה חדשה של האח הגדול בישראל. זהות המתמודדים נשמרת כסוד מדינה, אבל דבר אחד בטוח, הזמן הפנוי וההסגר המוחלט שבו ישבו הדיירים מבטיחים שנראה הרבה אג'נדות עולות, וגם, איך לא, מגוון טיפוסים, מריבות.